מציאות בלתי אפשרית. הראל, תנסה רגע לקחת אותי מההיכרות שלך היטב עם העולם הערבי. מה קורה עכשיו במוחם של נסראללה, במוחם של בחירי חמאס אחרים, במוחם של מנהיגי איראן, על האופן שבו ישראל נוקטת כאן עמדה ברורה על החיסולים הללו? אם יתעורר כאן איזשהו כבוד ערבי להגיב, או האם דווקא נניח מחמאס, לקיחת צעד אחורה והבנה שצריך להתקדם יותר מהר לעסקה? תראי, קודם כל, לגבי איראן וחיזבאללה וחמאס, אין ספק שיש כאן הפגנת חדירות, כמו שרועי אמר מקודם, שילוב של יכולת מודיעינית יוצאת דופן וגם של יכולת ביצוע, וזה דבר שאני די בטוח שמטריף את דעתם, בעיקר כשזה קורה על אדמת איראן. אני חושב שיש קו ישיר, בהמשך למה שאור אמר מקודם, יש קו ישיר בין הפעולה הישראלית ב-14 באפריל, כן, של טיל שהגיע הרחק מאישם ופגע בדיוק כאן שהיה צריך לפגוע, לבין מה שקרה הלילה. ואני חושב שליכולת הזאת האיראנים עדיין לא מוכנים או לא מתכוננים. שאם היו מתכוננים, ייתכן שאני היה במקום אחר ולא כאן שהוא נתפס. ומהבחינה הזאת גם נסראללה, כמובן, אני מניח, לומד את הלקח, והוא שגם הוא, גם הוא, עם כל השחצנות שלו, עם כל ההתלהמות שלו, יודע שבשנייה אחת של טעות הוא עלול להיות המטרה הבאה. ולכן זה מסר מאוד מאוד חשוב. עניה הוא דמות מפתח כבר הרבה מאוד שנים בחמאס, הוא היה מנהיג חמאס בעזה, ואז הפסיד בבחירות לסינואר, והוגלה על ידו, הפסיד בבחירות לא מאוד דמוקרטיות, נזכיר. לא בדיוק, לא בדיוק. הוא נבחר לרשות הלשכה המדינית, הוא למעשה שודרג, הוא הפך להיות... כן, אבל הוא לא נשאר מנהיג חמאס בעזה. זה כן משמעותי, וזה מרחיק אותו מלב הקלחת העזתית. זה נכון לחלוטין, זה נכון בהחלט, אומר, אבל בוא נגיד ככה, במדרג יותר נחשב להיות ראש הלשכה המדינית, ולא ראש ממשלת עזה, למרות שבאמת, באמת, זה בדיוק החוסר הבנה הישראלי לגבי השינויים שקורים בחמאס, גם בעקבות חיסולים כאלה. אנחנו צריכים להבין, יחסי הכוחות בפנים יכולים להשתנות בחדות, זה מאוד תלוי מי הבן אדם, מי עלה ומי ירד. מהבחינה הזאת, אני דווקא השתדרג, אבל להגיד שהיה לו כוח מוחלט, ממש לא, על חמאס, לסינואר בהחלט היה, אבל תראו, צריך להסתכל על התמונה הכוללת, ובעיניי מאוד מאוד סמלי, כשאנחנו חושבים על התמונה הכוללת, לחשוב על תפילת ההודיה הבזויה שהתקיימה בשביל... התמונות המפורסמות והבזויות, כמו שאתה אומר, של אסמאעיל הנייה יחד עם עוד בכירים לצידו בתפילת הודיה אחרי טבח שבעה באוקטובר. נכון מאוד, ושמתוכם כבר שניים מאוד מאוד מרכזיים לא נמצאים, סלאח אל-ערורי שבעצם היה אחראי על כל בניית טבעת האש הזאת מסביב, ומאחוריו עדיין אוסאמה חמדאן וחליל אל-חיה שהוא סגנו של סינואר, וגם יומם יגיע אני מניח. רועי, אתה יודע, אנחנו אלופי ההלקאה.